שלום צ'אט, היום נפתח פיוז. שלום צ'אט, קם ליאם, והיום נפתח פיוז, כמו שאמרתי. יש לנו כבר פיוז מוכן, שנעשה אותו עכשיו. אני קצת צרוד. אוקיי צ'אט, אוקיי. בואו ניכנס לשרת צ'אט, כמו תמיד. יש לי פיוז, כמו שאתם רואים. זה כל הקומה שלי, אם מישהו יכול להציע לי. זה הבייס שלי צ'אט. היה לי בייס הרבה יותר טוב. אבל לצערי גנבו חצי מהבייס. ויש לי את זה, היחיד בארץ, שהוא אל צ'אט. שמתי את זה גם בפיוז, והנה הקומה הכי טובה שלי. את זה יצא לי מלאקי בלוק. אבל עכשיו נעשה ונצליח בורא עולם. איי, צ'אט. לא עבד. אם מישהו יכול להציע לי שיכתוב